ואני אומר, תבין שיש בין זה אחד, זה לא משנה, אתה רוצה את גלגל... גם אם נדבר על אמונה מעל השכל, זה לא אמונה פשוטה, זה אמונה שהיא שכל אחד גדול. רבי נחמן, יש לו תורה שנקרא אמצעות הדה אלמה, והוא שומר שאם תעשה ככה וככה, ותעלה מלכות, כתר, חוכמה, זה תעלה את הכל, אז מעל הכתר תגיע לאמונה האמיתית. זאת אומרת, זה רק שתבין מה זה אלוהים, רק אז תהיה לך אמונה. כן, בדיוק. וגם רבי נחמן אומר שיש אמונה מעל אמונה, אבל הכוונה היא, האמונה של רבי נחמן, הכוונה, הבנה שהדבר מפוחו זה אחד. אתה יכול לקרוא לזה שכל גדול, אתה יכול לקרוא לזה אמונה. אתה יכול להגיד, תראה, זה כל כך טיפשי, אני צריך להאמין בזה. יכול להיות. כן, אבל אני, מיושב לי, אני מעדיף לעשות קיצור דרך ולהאמין, למשל, אני מאמין באהבה. אני מאמין באהבה. עכשיו, זה לא שלחתי וחקרתי מה זה אהבה אחד לאחד. לפני זה, מה זה אומר מאמין באהבה? מה שאני אומר זה כמו שאישה, כן? מה זה אומר מאמין באהבה? מה זה מאמין באהבה? מה זה שונה אם מאמין בשנאה? מה זה אומר מאמין באהבה? אתה מאמין, מה זאת אומרת מאמין באהבה? מאמין באהבה זה ברגע שאתה מאמין באהבה זה יוצר אצלך התנהגות מסוימת. אבל מה אתה מאמין? לא הבנתי. אני מאמין באהבה. שמה זה אומר? מה זה אומר אהבה? לא, מה זה אומר להאמין באהבה? מה זה אומר להאמין? זה דרך חיים? אתה מתכוון לומר שאתה מאמין? אתה מתכוון לומר שאתה מאמין? זה יוצר אצלי דרך חיים. אתה מתכוון לומר שאתה מאמין שאהבה פותרת בעיות. מה זה נקרא מאמין באהבה? שתוליך אותי בדרך הנכונה. בסדר גמור. אוקיי, אז מה השאלה? אתה מאמין, אז בוא נתחיל מההתחלה. אתה מאמין? באהבה. שכל בעיה אפשר לפתור אותה עם אהבה. כן. אוקיי, אבל, בסדר, אבל רק אם תהיה, אבל רק אם תעשה את זה עד הסוף. כי אם אתה תאמין באהבה, אם אתה תלך עם האהבה, אבל לא עד הסוף, אז תמיד יהיה משהו שלא נכנס פנימה. אתה צריך לאהוב כל כך הרבה את המציאות, עד שתאהב את השנאה אפילו. גם אני מאמין באהבה, אבל אתה צריך להאמין באהבה שהיא כל כך גדולה, עד שהיא אוהבת באהבה אינסופית את השנאה הכי גדולה בעולם. זאת אומרת, קח את השנאה הכי גדולה בעולם, מה? אני קורא לזה ניסיונות. כך, מה העבר של אהבה? שנאה, נכון? אהבה, שנאה, נכון? אני גם אמין באהבה, רק אני חושב שאתה צריך להיות באהבה כל כך גדולה, אינסופית ושלמה, גם כלפי השנאה הכי גדולה בעולם. שהכי רע בעולם יראה לך הכי טוב. אבל נגיד את זה הפוך. אני מאמין בשנאה. אני חושב שאתה צריך לשנוא הכי הרבה בעולם, בשנאה אינסופית, את האהבה הכי גדולה. למה? רגע, למה? בוא נסביר את השכל שבדבר. למה? אני אוהב אותה. למה? למה בן אדם סובל? כי הוא אומר, את זה אני אוהב, ואת זה אני לא אוהב. אבל אם תצליח לשנוא בשלמות את כל הדברים בעולם, שאפילו האהבה הכי גדולה בעולם, אתה תשנא אותה, אז אתה כבר לא יכול להרגיש רק, אתה לא אומר את זה אני אוהב, ואת זה אני לא אוהב. אתה באחד. אין לך חיסרון. לפני האהבה והשנאה יש משהו אחר. כן. כשאתה שונא משהו בשלמות, אתה לא יודע שהוא קיים. וכשאתה אוהב משהו בשלמות, אתה גם לא יודע שהוא קיים. בעיקרון. כן, אבל אם אתה מאפשר לעצמך לשנוא משהו בשלמות, אתה נהפך שונא. אבל לא בשלמות. אם זה בשלמות, זה כבר אהבה. אילו... זה כמו אהבה בשלמות. אבל זה לא משנה. אילו ידעתי והייתי. נכון. אבל נכון. בוא נדבר על זה. אני לא רוצה... לשנוא משהו בשלמות, פירושו להיות אלוהים. למה? כי בשלמות השנאה, אין הבדל בינה לבין אהבה. השלמות של השנאה מכילה בתוכה את האהבה ואת השנאה כאחד. בכל דבר אחר. כל דבר אחר, כן. הרעיון הוא שבראשון אין הבדל בין שנאה לאהבה. זה לא משנה איך הוא פה. לגבי עניין האמונה, שאלות? מה ההבדל בין אמונה לידיעה? מה ההבדל בין אמונה לידיעה? מה אתה חושב? אני אומר משהו שבעצם אני חוות אותי ידיעה. תשובה, בעיקרון... הוא גם אני מאמין בזה. בעיקרון אמונה. פירושו דבר שיכול להיות שהוא לא נכון, וידיעה מוחלטת פירושו דבר שלא יכול להיות שהוא לא יהיה נכון. עכשיו, מה לא יכול לא להיות נכון? דבר שאין לו הפך. כל זמן שאתה יודע משהו מסוים, אז אולי הוא לא נכון. בסדר. עכשיו, יש מוצר שמצד אחד אני חווה... כל זמן שאתה יודע משהו, אולי יש לו הפך. גם כל, מה הבדל בין אמונה? וזה אמונה, ונכון, וזה כמו אמונה. אותו דבר,
נכון, לכן בעיניי, מה שבן אדם אומר, אני יודע, הוא רק מאמין. אוקיי, זה בשאלה. ידיעה מוחלטת, הכוונה היא, או בנתיד אמונה מוחלטת, לא פתח תקרא לזה, אבל במוחלט, כשאתה לא יודע שום דבר לצורך העניין, אז אתה יודע באופן מוחלט. אוקיי. כי אין לך הפוך. אז אין דבר כזה, גם האמונה עצמה היא לא מוחלטת. עד שהיא לא מוחלטת. גם האמונה היא... בראשון, אין לך שום הגדרה, כל דבר בהיפוכו, ושום דבר לא נתפס, אתה לא יכול להפוך אותו. אבל גם אמונה, כשאתה אומר על משהו שהוא מאמין, הוא גם לא מאמין. יש בו היבטים שהוא גם לא מאמין. זאת אומרת, כאילו... בראשון אין הבדל בין אמונה לידיעה למשל. לא בראשון, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על ה... באחר כך, אז תמיד יש לך את כל הצדדים. אבל כשאתה בא ואומר למישהו שהוא מאמין, אבל זה לא נכון. רק, שהוא מאמין. כשמישהו אומר אני מאמין, תורשו, אני חושב שזה נכון ולא בטוח. בסדר, אבל זה גם מייבד מסיים, זה גם ידיעה. יש מלא אנשים שאומרים, אני מאמין שזה ככה. למה אתה מאמין שזה ככה? מוביל לך סיבות. אז אתה לא מאמין שזה ככה, אתה חושב שזה ככה, יש לך אפילו סיבות. לא, אני לא... עזוב, אתה מאמין שאומר מאמין. אני לא אומר, זה יקש. זה מצד אחד, זה אמונה. זה תמיד אמונה. אבל מצד שני זה גם ידיעה. איזה ידיעה? אבל ידיעה נכון, אבל ידיעה מצומצמת. ידיעה מצומצמת. אז מבחינתי, אבל מבחינתי אין הבדל בין ידיעה מצומצמת לאמונה. כן. מבחינתי גם לא. לא, המשמעות של האמונה היא גם כן מתשתשת. אין הבדל. שאני אומר ידיעה, ידיעה שאין בשלמות שאין שלמות אחריה, הכוונה שאתה יודע דבר שאין לו הפך. שאתה כאילו יודע, מה זאת אומרת, אילו ידעתי ואיתי, כשאתה כל כך מתחבר לדבר ואין לו שום הפך. כן. ואם כך, אני רוצה לשאול, כל בן אדם יש לו ידיעה סלש אמונה כלשהי, כפי הבנתו. מבחינתו זה השלם, כי הוא לא יודע אחר. הוא אומר, אני מאמין, הוא באמת מתכוון לזה. נניח, נו. עכשיו, אתה מכנה, אתה באופן ספציפי, מכנה כמה פעמים את אלו שהם ברמת ידיעה ואו אמונה חלקיים כאו טיפשים, או שטותיים. וזה לא בהכרח רע. אני הרבה פעמים אמרתי שבזכות הטיפשות שלי אני מדבר איתך, כי אני מאמין שאני צריך לדבר איתך. לא בהכרח רע, אבל תדע שזה טיפשות. המלך, החכם אמר למלך, אנחנו נאכל מהתבואה המשוגעת, אבל יהיה לנו סימן שנדע שאנחנו משוגעים. בזכות זה שאני תראי, אם הייתי בידיעה מוחלטת, לא הייתי יודע לדבר איתך. אני מאמין שצליל מסוים אומר ככה, וצליל מסוים אומר, אני מאמין. אז בזכות הטיפשות שלי אני יכול לדבר איתך, גם את זה אמרתי הרבה פעמים. אבל תדע שזה טיפשות. אבל אז אתה בעצם מבין שאתה מאמין? מה? זה חוויה בסוף, מה זה מבין? כן. אתה מבין, מבין. תדע שאתה באמונה. זה ידיעה. מה הכוונה תדע? הכוונה תהיה מלא בחוויה הזאת. אוקיי. זה הכוונה תדע. מה שאתה עושה עכשיו זה אמונה או לא אמונה? כל מה שאנחנו עושים זה אמונה, בעיקרון. כשאתה מדבר עם מישהו, אתה תמיד, אתה מאמין שמה שאתה אומר זה נכון. נכון? כן. תמיד אמונה. נקודת מוצא, זה הנקודת מוצא, זה אמונה. נכון, אתה נקודת מוצא. אתה מזעז ולא נוקט את זה. נכון. אמונה זה גם שכל, בעיקרון. מה זאת אומרת? כל דבר זה אמונה, כן. גם כשאתה בטוח שמבחינה לוגית לא יכול להיות שזה יהיה ככה, אתה אומר, מה, זה לא אמונה, זה אני יכול להוכיח לך. אבל אתה מאמין שההוכחה שלך נכונה, אתה מאמין שהשכל שלך צודק. זה מגיע, יש את האמונה הנמוכה שמגיעה מהשכל, ויש אמונה שהיא מעל השכל. אל תתפס להגדרות. מעל השכל זה כבר אין הבדל בין אמונה לידיעה. כן, זהו, זה...